אחר צהריים טובים לכולם, וששומעים אותי היטב, לי קוראים דוקטור אייל בריל, אני מהפקולטה לניהול טכנולוגיה, ואנחנו ביום פתוח למתעניינים לשנת הלימודים תשפ"א, בלימודי הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה. אנחנו נתחיל בסרטון קצר של סטודנט שלפני שנה וחצי היה במצבכם, והיה צריך להחליט מה לעשות, ובואו תשמעו אותו. אהלן, אני שקד, אני סטודנט שנה ג' בפקולטה. התבקשתי קצת לשוחח איתכם בנסיבות הקורונה, אז אני שמח מאוד וברוכים הבאים. נתחיל מחוויית הלימודים. חשוב שתדעו שהרמה היא רמה גבוהה. השם של המכון בהתאם, ביחס למוסדות אחרים, ביחס למכללות ואפילו ביחס לחלק מהאוניברסיטאות. הקורסים שלומדים הם קורסים מעניינים, רלוונטיים. בהתחלה הם קצת יותר כלליים ויסודות הנדסיים, ובהמשך זה נהיה קצת יותר פרקטי וקרוב למקצוע. לגבי הצלחה, שתדעו שמי שרוצה להצליח יכול במכון. זה משהו שהוא בר השגה ויש כאן את כל התנאים להצלחה. מרצים מצוינים, מתרגלים מוכשרים, שעות תגבור מעבר למערכת שמי שרוצה יכול להגיע וזה עוזר. גם יש את מרכז הנגישות, שזה לחבר'ה שקצת יותר מתקשים, אז מקבלים הנגשה של החומר בצורה אחרת. אגודת הסטודנטים עוזרת עם סיכומים, מאגרים של מבחנים, מרתונים לקראת תקופת מבחנים. והכי חשוב, אחלה אנשים. אווירה טובה, עוזרים אחד לשני, זה מסייע גם בלימודים וגם באווירה שמעבר, וזה אחלה ביום יום. תדעו שהפקולטה היא בית, יש כאן אחלה סגל אקדמי, ולא פחות חשוב מזה סגל מנהלי, שעושים באמת מעל ומעבר לטובת הסטודנטים. כלים שרוכשים בתואר, יש לא מעט, מתחיל כמו שאמרתי מידע בסיסי, וקורסים סודות של מתמטיקה, פיזיקה, סטטיסטיקה, וכלים הנדסיים שמשותפים בעצם לכל תואר הנדסי. וככל שמתקדמים יש גם קורסים יותר פרקטיים של תכנות, ניהול מלאי, כלים פיננסיים, כלים ניהוליים ואפילו כלים בין אישיים של ניהול אנשים. יש קורסים בתעשייה שכל קורס כזה שאנחנו לומדים הוא ממש מקצוע בפני עצמו, אם זה פייתון, SAP, SQL ובסיסי נתונים, MS Project, סימולציה, חקר ביצועים ועוד ועוד, וכל אלה קורסים שאנחנו לומדים בתואר ומתנסים בהם ממש. בשנים ג' ד' יש גם את ההתמחות שנותנת לכל אחד כיוון והתמקצעות בתחום יותר ספציפי, וגם את פרויקט הגמר, שזה כל אחד בוחר בדיוק את מה שהוא מעניין אותו, ונכנס בזה ומעמיק, וזה סופר מעניין ונותן אחלה כלים, כל אחד במה שהוא יבחר. צעד נוסף קטן קדימה, אז למה להירשם בעצם? אז קודם כל האינדיקציה הראשונה היא שכולם מרוצים. זאת אומרת, אני לא מכיר חבר'ה שמתחרטים שהם נרשמו, להפך, אף אחד לא עוזב, ורק אני רואה חבר'ה שמגיעים ממקומות אחרים אלינו, שזה אינדיקציה מצוינת. דבר שני, זה יכולת לשלב בין עבודה ללימודים. זה יתרון מאוד משמעותי, כי המערכת במכון מאפשרת, המעבר בין מסלולים הוא אפשרי, והצבירה של הניסיון תוך כדי התואר היא לא פחות חשובה מהתואר עצמו, והמכון בהחלט מאפשר את זה. אני אישית מכיר לא מעט חבר'ה בשנה שנייה שהתקבלו בקלות לעבודה, והתחילו לשלב עבודה ולימודים בשלב מוקדם. זהו, והכי חשוב זה המלצות, זה מה שאני בעצם כאן כדי להעניק לכם. לי אישית המליצו להגיע למכון, אני הייתי במקום שלכם, וכמו שאני הייתי במקום שלכם, אני עכשיו ממליץ לכם, אני מתמיד להמליץ גם לחברים וחבר'ה שמשנים מתחתיי, וגם להגיע לימים פתוחים ולהמליץ למועמדים, וזה בין הדבר הכי חשוב שאתם יכולים לשמוע. זהו, אז אמנם נסיבות קצת מוזרות, קורונה והכל, אבל אני מקווה שצלחתי להעביר את המסר. בכל מקרה, שיהיה לכם הרבה הצלחה, וניפגש בקמפוס. תודה רבה לשקד, הוא יהיה בהמשך איתנו, ואתם תוכלו לשאול אותו שאלות בלייב. עכשיו, לגבי שאלות, יש לנו, האפשרות שלכם זה להזרים כל הזמן שאלות בצ'אט. יש לנו את דוקטור סופי, היא מקשיבה לשאלות בצ'אט, היא אוספת אותן, ולאחר מכן, כאשר נגיע לסשן של השאלות, היא תעלה בצורה מרוכזת. כמובן שמי שירצה להישאר אחרי זה, וגם לפתוח מיקרופון, מצלמה, אנחנו פה עד אחרון המתעניינים, אנחנו נענה על כל השאלות, ואנחנו נהיה מוכנים לשוחח גם עם פנים מול פנים, ולא רק דרך הצ'אט. אנחנו נפנה עכשיו למי שמוביל את הפקולטה, והוא עומד בראשה, פרופסור שאול בר-לב. שאול, בבקשה. תודה רבה, אייל. קודם כל, אנחנו שמחים לארח אתכם לשיחת הסבר על התוכנית להנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה. תשפ"א תהיה השנה השלישית של בה פועלת התוכנית, ומספר הסטודנטים גדל משנה לשנה. רק הקפיצה, הייתה קפיצה למשל בין תשע"ט לשנה הנוכחית של יותר מפי שניים תלמידים, מה שמצביע על האטרקטיביות של התוכנית, על הרמה שלה, והסטודנטים מאוד מרוצים, כך שחבר מביא חבר.
בפקולטה שלנו יש שם שלושה חוגים, מחלקות, החוג לניהול טכנולוגיה בראשות דוקטור אייל, בריל, המנחה של הערב, החוג להנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה בראשותו של הפרופסור דוד פרי, והחוג לתואר שני מוסמך במדעים, בניהול טכנולוגיה והנדסת מערכות בראשות דוקטור גילה אלברט, המשמשת גם כסגן הדיקן. יש מספר רב של סיבות שבגללם אני ממליץ לכם להצטרף ל-HIT בכלל ולתוכנית להנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה בפרט. כלומר, יש הרבה בגללים, ואני אמנה רק כמה מהם. אז קודם כל, למה ל-HIT? בגלל ש-HIT הוא מוסד אקדמי עם ותק של למעלה מ-50 שנה, אלפי בוגרי מרוצים שישלבו במשק כמעט בכל ענפי התעשייה האפשריים. בגלל ש-HIT הוא מוסד אקדמי מהטובים והמובילים מבין המכללות, ואפילו קצת משתווה גם לחלק מהאוניברסיטאות בתחומים מסוימים. ויש כמובן עוד הרבה בגללי למה להצטרף ל-HIT, אבל אני הדיקן של הפקולטה למשרד הסיים הניהול, אז אני אדבר למה להצטרף לתוכנית שלנו. וגם כאן יש הרבה בגללים, בגלל שלדעתנו המקצועית, זאת התוכנית הטובה ביותר בארץ מבין תוכניות דומות במכללות, ואולי אפילו בחלק מבין האוניברסיטאות. וגם בגלל שלדעתנו המקצועית, התוכנית תהפוך בתוך מספר שנים, קטן מאוד, לאחד מתכניות, מתכניות הדגל המובילות בארץ. ובגלל שבאזור המרכז, זאת כמעט התוכנית היחידה שמאפשרת ומקיימת מסלול מובנה וגמיש לאנשים עובדים, מתקיימת בשעות הערב ובימי שישי. ובגלל היחס האישי של חברי הסגל, האקדמי, האכפתי, האקדמי והמיילי, ומדיניות הדלת הפתוחה של לכל הסטודנטים. ובגלל שהגידול המשמעותי במספר הסטודנטים בשנים האחרונות מצביע על הערכה של הסטודנטים לתוכנית שלנו. ובגלל שחברי הסגל הם מהשורה הראשונה, ממש מהשורה הראשונה, יש לנו 26 חברי סגל ליבתי ו-28 מרצים מן החוץ, מן התעשייה, ההייטק, מכון וולקני, תעשייה אווירית, אלביט ועוד. שכולם ממש משלבים מחקר עדכני שמקשר את התעשייה, את המחקר ואת ההוראה. במצבת הסגל, אגב, ישנם גם כבר 6 פרופסורים, ואני מניח שבזמן הקרוב יצרפו עוד. בגלל שבפקולטה שלנו יש מעבדות המתקדמות ביותר בתחום, כמו המעבדה לנתוני הטאק, IoT, האינטרנט של הדברים, רובוטיקה, למידת מכונה ועוד ועוד. ובגלל מסלולי הלימוד העדכניים שלנו, מערכות מידע ונתוני עתק, הניהול פרויקטים, תפעול ולוגיסטיקה, שכל אחד מהמסלולים האלה מלווה בלימודים ממש מסיביים של רובוטיקה, של בינה מלאכותית, למידת מכונה ונתוני עתק. ובגלל שחברות הייטק רבות ויחידות טכנולוגיה מהצבא או מערכות הביטחון, שולחים אלינו את האנשים שלהם, ללמוד בתוכנית הזו. ובגלל העבודות הגמר בתוכנית, שמקושרות בקשר הדוק ויישומי עם חברות רלוונטיות בענפי התעשייה השונים. ובגלל שמרבית הבוגרים מתחילים לעבוד בתחום גם בשנה השנייה והשלישית ללימודים שלהם. וגם בגלל שיש לנו תואר המשך, תואר שני, מוסמך לניהול טכנולוגיה, זאת התוכנית היחידה מסוגה בארץ עם כ-300 תלמידים, שמגיעים גם הם מכל ענפי התעשייה והרקעים האקדמיים השונים שלהם. ובגלל שמרצים מהשורה הראשונה בארץ, בוחרים להיות חברי סגל בפקולטה שלנו, אני אתן שתי דוגמאות, אחת מהתעשייה ואחת מהאקדמיה. הראשון מהתעשייה הוא פרופסור מיכאל וינוקור, שידבר בהמשך. פרופסור וינוקור שימש במשך שנים כראש מנהל הנדסה, תפעול, הנדסת מערכות בתעשייה האווירית, והיה אחראי שם בין השאר על מאות מהנדסי תעשייה וניהול. כל מוסד האקדמי בארץ היה שמח לצרף את מיכאל אליו, אבל הוא בחר ב-HIT. השני הוא מהאקדמיה, כדוגמה, וזה פרופסור עודד מימון מאוניברסיטת תל אביב, המחלקה להנדסת תעשייה וניהול שם. פרופסור מימון עכשיו לאחד החוקרים המובילים בארץ ובעולם, הוא היה הראשון
שהטמיע בארץ את הנושאים של בינה מלאכותית ושל נתוני עתק בהנדסת תעשייה וניהול. וכך הוא הפך את פס הייצור לפס הנתונים. פרופסור מימון היה יכול להמשיך בכל מוסד אקדמי אחר בארץ. אתם יודעים מה? הוא פשוט בחר ב-HIT. תוכלו לגלגל עליו בגוגל ולראות כמה הוא ידוע. יש עוד סיבות רבות שבגללים שבהם למה אנחנו צריכים לבחור את ה-HIT, או אתם את ה-HIT, והפקולטה להנדסת תעשייה וניהול בפרט, אך הזמן קצר מלפרט אותם, אבל בגלל האחרון והעיקרי הוא ש-HIT, אתם תראו את זה אם תגיעו אלינו, הוא משפחה. המשפחה שכזאת, תאמינו לי שאפשר לסמוך. תודה רבה לכם. תודה רבה, שאול. הגברת הראשונה שאתם תפגשו אותה, אולי כבר פגשתם אותה, שאתם תגיעו לקמפוס, היא מירי, מנהלת המרכז לייעוץ והרשמה, היא זאת שתדאג שיהיה לכם נחיתה רכה על הדשא של הקמפוס. היא נמצאת איתנו היום, והיא תיתן הסבר על תהליך הרישום, על תנאי הקבלה ועל מה צריך לעשות כדי שתוכלו להתחיל את הלימודים כבר בשנה הקרובה. מירי, בבקשה. תודה רבה. אז הנה, אני כבר משתפת את המצגת שלי, אבל תודה רבה לדיקן הפקולטה, וזה לא בגלל, זה באמת בזכות. זה בזכות האנשים המופלאים שיש, ושיש דיקן כזה וראשי מחלקות כאלה, ושהופכים להיות שותפים לדרך, וזה השנים הכי יפות שלכם, ובאמת לא מעט מכם כבר שוחחנו בטלפון, ורציתם גם לראות את הפקולטה ולהקשיב עוד קצת, אז את תנאי הקבלה אתם יודעים, אני לא מחדשת כלום, אבל זה חשוב שתנצלו את המעמד הזה, ותשאלו את כל השאלות שאתם רוצים, כי אנחנו באמת פה בשבילכם ולטובת העניין. אז אני אפתח ב... איך מתקבלים לכל הבגללים האלה, בגלל לכל הטוב הזה, רק שנייה. כל מה שאני מדברת למעשה נמצא בפורטל המתעניינים שלנו, באתר המכון. כרגע אנחנו מסתכלים על תנאי הרישום הכלליים, אנחנו מבקשים זכאות לבגרות ופסיכומטרי או פסיכוטכני בציון של 550 ומעלה. בתוך הבגרות אנחנו מבקשים להתמקד במתמטיקה, מדובר על תואר שהוא B-Science, בוגר במדעים, ולכן התשתית הראשונה הרחבה שנדרשת היא מתמטיקה, וגם אנחנו שואלים אתכם לגבי הפיזיקה. לגבי המתמטיקה, אנחנו מסתכלים, קודם כל בואו נדבר רגע על הפסיכומטרי, הפסיכוטכני, הנדסאים בציון 80 ומעלה, ההנדסאים הממוצע הוא של המהד, של הבחינות חיצוניות, והפרויקט גמר. לגבי הפסיכומטרי או הפסיכוטכני, או הפטור ממנו, כל הנדסאי שתציגו, זאת אומרת, אתם תוכלו לקבל פטורים אם תהיו הנדסאים בהנדסת תעשייה וניהול, אבל אם אתם מגיעים עם הנדסאי בחשמל ואלקטרוניקה או הנדסאי, זה יפתור אתכם מפסיכומטרי או פסיכוטכני, ולכן חשוב לנו המידע שהוכחתם איזושהי יכולת למידה בעבר. מי שיש לו בגרות מעל 102 בממוצע משוקלל, גם פטור מהצגת פסיכומטרי או פסיכוטכני, ומועמדים מעל גיל 30 נדרשים להציג שני מכינות לפני, אבל הם לא נדרשים לפסיכומטרי. למי שאין את הנתונים הנדרשים בפסיכומטרי, דהיינו, עשה כבר פסיכומטרי, לא קיבל 550, מה הוא צריך לעשות? יש לנו מבחן פסיכוטכני, הוא מבחן פנימי שלנו במכון, ואנחנו נסביר לכם, תכף אסביר לכם עוד אותיו. מי שמעולם לא נבחן בפסיכומטרי גם אפשר, יש לנו מחליף פסיכומטרי, וזה הפסיכוטכני. אם תרשמו באתר בחינה פסיכוטכנית גם יעלה לכם כל הפרטים, בעיקרון מדובר על בחינת התאמה, אין שם ידע באנגלית ואין שם מילים בארמית שאתם צריכים לשנן, היא נמשכת 3 שעות ממוחשבת, עשיתם אותה כשנכנסתם לצבא, טווח הציונים הוא בין 200-800, דומה מאוד לפסיכומטרי, מה שנדרש זה לקבל 550 במקביל לפסיכומטרי. אם אתם לא מצליחים להגיע ל-550, אתם תוכלו לחזור ולהיבחן בעוד 3 חודשים. זאת אומרת, אני מסתכלת עכשיו על הלוח, שאם אנחנו נבחנים בסביבות סוף יוני, אם חס ושלום לא הגעתם ל-550, אחרי שלמדתם ואני אסביר לכם איך ללמוד, אז תוכלו לחזור ולהיבחן בעוד 3 חודשים, כדי לא להישאר בחוץ. זה תנאי קבלה.
לקויות למידה, אנשים שרוצים להיבחן בשפת האם, שפה זרה, ניתן להיבחן. אתם תוכלו להיבחן מבחינת פסיכוטכנית רק אחרי שנרשמים לתוכנית הלימודים בהנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, ואנחנו ניתן לכם קישור ותוכלו להיבחן בבחינה. עלות הבחינה היא 245 שקלים, אין איזה לימודים לכל מיני מכונים של אלפי שקלים שאתם צריכים ללמוד, הלמידה היא שלכם באופן אישי, או שדרך ספר של מכון נועם, זה ספר שמנמן כזה שמתרגל, זה בעיקר מבחן שבודק מוח לצד הימני ואת הצד השמאלי של המוח, או שאתם רוכשים איזושהי ערכה ממוחשבת ומתרגלים איתה. זה אתר של מכון טיל. כאן אנחנו, הנה, הראיתי לכם את ה-25%, את יכולת הבחירה של השפה. יש פה דוגמאות ממש קצרות, זה לא נותן לכם להתאמן, אבל זה נותן לכם טעימה לגבי המבחן. יש לכם כאן את התשלום וגם את המועד בחינה. אתם בוחרים מתי להיבחן, ברגע שאתם מרגישים מוכנים. מתמטיקה, זה החלק הכי יבש, אבל זה תנאי קבלה הכרחי וחשוב להצלחה שלכם בלימודים. 4 יחידות בציון 80, או 5 יחידות בציון 70. למי שאין את הנתונים האלה, נדרש לבצע מכינת רענון והשלמה במכון. פיזיקה. פיזיקה, אנחנו מבקשים 3 יחידות בציון 70. עוד מילה על פיזיקה. פיזיקה הוא לא תנאי קבלה. דהיינו, אתם יכולים להתקבל, אם סיימתם את הדרישה שלכם במתמטיקה, ובפסיכומטריה או בפסיכוטכניה, אתם יכולים להתקבל ללימודים ולעשות את הפיזיקה או במהלך הקיץ או במהלך סמסטר א' של הלימודים שלכם, כי הפיזיקה, הקורס פיזיקה הכנה הוא למעשה תנאי קבלה לפיזיקה אחד באקדמיה, שהוא מתחיל בסמסטר ב', אז אתם יכולים גם ללמוד אותו בסמסטר א', את התנאי, את הקורס המקדים. מילה, עוד מילה לגבי הסטודנטים שנדרשים לעשות גם פיזיקה וגם מתמטיקה, אנחנו מאוד ממליצים לסיים את המתמטיקה בשלב הראשון, לסיים עם הפסיכומטרי או הפסיכוטכני, ורק אחר כך להמיס על עצמכם בפיזיקה, כדי שלא להתיש אתכם, בטח לא על ההתחלה. מכינה במתמטיקה האחרונה שמתקיימת השנה, היא נפתחת ביוני, ממש ב-15 וב-16 ביוני, ומי שככה התלבט עד היום ונשאר עד הרגע האחרון, זה הזמן, כי אחר כך לא תיפתח מכינה נוספת, המכינה עורכת 3 חודשים, לכן היא ממש מסתיימת בספטמבר, ואנחנו באוקטובר מתחילים את שנת הלימודים, אז זה הזמן להצטרף. מכינה לפיזיקה בניהול טכנולוגיה מתחילה ביולי, זאת אומרת, מי שיש לו את הנתונים במתמטיקה, יכול או רוצה גם וגם, אתם בהחלט יכולים, היא מתחילה ביולי. מכינות ורענון והשלמה, אם תרשמו באתר, גם תקבלו את כל הסילבוסים, את כל הפרטים, את כל התאריכים, את הימים, את השעות, את המחירים. אני ככה יכולה להראות לכם פחות או יותר את המתמטיקה, כמו שאמרתי לכם, ב-15 לשישי. היא עורכת עד ה-22, בספטמבר כבר מועד א', אנחנו רואים את העלות, המכינה לפיזיקה לניהול טכנולוגיה גם ב-16 ביולי, היא עורכת כחודש, טיפה יותר מחודש, המבחן ב-30 באוגוסט, כל הפרטים קיימים, אנחנו נשמח לתת ולהרחיב במי שיתעניין. רישום מקוון מתבצע באמצעות האתר, או בפורטל, כמו שהראיתי לכם, או ממש בדף הבית שלנו. אתם תדרשו לעלות כל מיני מסמכים, בעיקר חשוב לי, צילום תעודת בגרות, אני עושה שאיבה ממשרד החינוך, זה פחות קריטי, אבל לתעודת הזהות שלכם, חשוב לנו לזהות אתכם, תמונת פספורט, אפילו סלפי, זה בסדר גמור. אם עשיתם פסיכומטרי, אם יש לכם דיפלומה של הנדסאי, זה המקום לעלות, כדי שנוכל להעביר אתכם הליך קבלה מהיר. אם הייתם יכולים להגיע ל-HIT ולהירשם אצלנו כאן, אז עלות ההרשמה הייתה עולה 390 שקלים, אבל קורונה ואי אפשר, ואנחנו ממש מעודדים אתכם להירשם דרך אתר המכון, לא כי אנחנו לא אוהבים להתחבק, פשוט כי אי אפשר וזה הכי נוח, אז עלות ההרשמה היא 351 שקלים. גובה שכר הלימוד הוא אוניברסיטאי, מה שמדינת ישראל מחליטה והמועצה להשכלה גבוהה, השנה הוא היה 10,700 שקלים, כל מה שקשור לפיקדון, מלגות, משרד הביטחון, בדיוק אותו דבר כמו כל אוניברסיטה, אנחנו מוסד מתוקצב במועצה להשכלה גבוהה.
התואר שמעניקים ועוד ידובר על התואר היוקרתי הוא B-Science, Bachelor of Science, בוגר במדעים. משך הלימודים הוא 4 שנים, גם על זה ידובר ודובר. מסלול רגיל כשאתם נרשמים, הכוונה היא למסלול בוקר, זה אומר שהם לומדים 2 סמסטרים בשנה, סמסטר א' וסמסטר ב'. אנחנו נמצאים פה גם בקיץ, אבל תוכנית הלימודים שלכם נפרסת ל2 סמסטרים בשנה. אם תרצו לעשות את התשתיות או אנגלית בקיץ, אפשרי. מסלול גמיש זה לאנשים, כמו שאייל אמר וגם פרופסור שאול, אפשר לעשות גם בערב, זה גם לחיילים וגם לאנשים עובדים. זה 3 סמסטרים בשנה, סמסטר א', ב' וקיץ. מדובר על 2 פעמים בשבוע בערב ויום שישי. אפשר לעבור ממסלול רגיל למסלול גמיש, אבל זה רק בסוף שנה או בתחילת השנה, כי פריסת הקורסים היא לאורך השנה, מובנית. כמו שאמרתי, זכאויות למלגות, ערך של HIT מצוינות, כדי שלא יישאר רק ערך ולא יהיה רק סיסמה, אנחנו מעודדים נרשמים מצטיינים. למי שיש 660 עד 700 בפסיכומטרי זכאי לחצי משכר הלימוד בשנה הראשונה. מי שיש לו 105 בבגרות ממוצע משוקלל זכאי לשני שליש משכר הלימוד, ומי שיש לו ציון של 700 ומעלה בפסיכומטרי גם זכאי לשני שליש משכר הלימוד. אתם לא צריכים לבקש, אנחנו מיד רואים את הנתונים שלכם ושולחים לכם מכתב שאתם זכאים למלגת מצוינות. מי שיש לו 5 יחידות לימוד במתמטיקה זכאי ל-35 נקודות זכות, וזה אז מעלה את הממוצע והסיכוי שלכם לקבל מלגה גבוה יותר. הנדסאים בממוצע של 90-94 זכאים לשליש משכר הלימוד, 95 ומעלה זכאים לשני שליש משכר הלימוד, גם אנחנו מאוד עדים, מצוינים. ויוזמה באמת של הפקולטה המופלאה של הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, לעודד מנהיגות טכנולוגיות, בהתאם ליעדי המל"ג, וגם ברוח הפקולטה ו-HIT, יחד עם נשיא המכון והנהלת המכון, הוחלט לתת מלגות למעמדות בתחומי המסלולים הטכנולוגיים, שיש להם נתוני קבלה גבוהים, ויש להם איזשהו סוג של שירות צבאי, לאומי, אזרחי. אנחנו גם נחזור אליכם וניתן לכם, אנחנו נפנה אליכם שאתם זכאיות למלגות, וחוץ מהמלגות שאתם תקבלנה, תוכלו לקבל גם מיומנויות נדרשות לתפקידי ניהול בנוסף. מלבד מלגת מצוינות, יש לנו הסדרי מימון, ויש לנו מערך סיוע כלכלי נרחב, ויש פה מלגות ייחודיות לאוכלוסיות יהודיות, שזה משפט שאף אחד לא מבין אותו, מי זה ייחודי ומי זה יהודי, כולם. ואם אתם לא תרימו את היד ותגידו קשה לנו, אנחנו לא נוכל לעזור. ויש לנו למעלה מ-1,000 מלגות, ולמי שקשה, אז בבקשה תנו לנו לעזור לכם, אבל אנחנו לא יכולים לדעת שקשה, אז רק להרים יד, ואנחנו פה בשבילכם. אם יש למישהי איזושהי התלבטות בגלל כסף, אל תישארו בחוץ. יש לנו קומה שלמה, דובר על בגלל ובזכות, שזה הלב והנשמה של HIT, וכל מי שצריך לקויות ומוגבלויות, וסתם לדבר עם ייעוץ פסיכולוגי, או מקום ללמוד בו, או ראיתי שאלה גם בצ'אט, מה עושים עם זה בסוף? יש פה הכוון תעסוקתי מותאם בסוף הלימודים שלכם, קהילה תומכת, אבחונים, בשמחה, יש פה מרכז שלם באמצעות הדיקנט לקידום הסטודנט. מילה על אנגלית, זה לא תנאי קבלה, אבל מיד אחרי שתתקבלו ללימודים, אנחנו נשאל אתכם אם יש לכם אמירם או פסיכומטרי, כדי שנוכל למיין אתכם לרמה באנגלית, כי אתם צריכים להגיע לרמת פטור עד סוף השנה השנייה ללימודים שלכם, אבל על זה עוד נדבר, לא נפוצץ אתכם במידע שכרגע לא רלוונטי. אנחנו פה בשבילכם, אנחנו מתחילים ב-25 באוקטובר, ולא, זה עוד לא מאוחר, אתם יכולים להצטרף, בשביל זה אנחנו פה. אנחנו בכוכבית 6404, ובאתר, ובמיילים, ובעיקר כאן ועכשיו, תשאלו את כל השאלות. בהצלחה. תודה רבה, מירי. את כמובן תשארי איתנו כדי לענות על השאלות בהמשך.
את יודעת, אני שומע אותך הרבה פעמים לאורך השנים, ואני תמיד שואל את עצמי, האם הנדסאית מצטיינת שמשתתפת בפרויקט חברתי תקבל כסף מהמכון? מה עם כיתוב? למה לא? לא, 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 זה היה בדיחה, זה בסדר. אוקיי. טוב, אנחנו רוצים עכשיו קצת טיפה להסתכל על הפרטים. אנחנו רוצים להסתכל על תוכנית הלימודים, ואנחנו לצורך כך ניכנס למצגת קצרה, שהמטרה שלה זה באמת לתת לכם את היותר פרטי פרטים. גם כן, כמו שאמרה מירי, לא יותר מדי, כל החומרים נמצאים באתר. אז התוכנית של הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, אז כמו שכבר ראיתם, הדקן הוא פרופסור שאול בר-לב, סגנית הדקן וראש החוג לתואר שני דוקטור גילה אלברט, ראש התוכנית הוא פרופסור דוד פרי. הרכזת של התואר הראשון, גברת אילנה בינון שיסקל, שהיא גם ראש המנהל של הפקולטה, ויש לנו עוד את גברת נועה אשר, שהיא רכזת בפקולטה. אנחנו מדברים על תוכנית לימודים ארבע שנתית, שהתחילה לפעול משנת תשע"ט, קדמה לה תוכנית לניהול טכנולוגיה, שפועלת כבר משנת 1994, כלומר יש לנו ותק של מעל 25 שנה בנושא הזה. התוכנית מוכרת על ידי המועצה להשכלה גבוהה, להעניק תואר, כמו שנאמר, ב-BSC במדעים. למה בעצם הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה? אז כולנו יודעים שישראל מובילה בחדשנות הטכנולוגית. אני מניח שכבר שמעתם יותר מפעם אחת את המושג של הסטארט-אפ ניישן וכולי וכל הדברים האלה. אבל מה בעצם חסר? למה זה לא, הייתי אומר, מושלם ב-100%? אז הסיבה העיקרית, נלך לשקף הבא, היא הדבר הזה. אנחנו יודעים שהאתגר המרכזי בארגונים עתירי טכנולוגיה זה הניהול. יש המון המון מתכנתים מעולים, יש המון המון טכנולוגים מעולים, יש המון המון אנשים עם רעיונות פנטסטיים. בדרך כלל כולם יוצאים לדרך, אתם יודעים, מכירים את התמונה הזאת של מאות ואלפי סטארט-אפים, רק מעט מאוד מגיעים לקו הסיום. רק מעט מאוד פרויקטים, גם בארגונים גדולים ומנוסים, מסתיימים בתקציב ובזמן ובאיכות הרצויה. והסיבה היא ניהול. המטרה של התוכנית זה להכשיר בוגרים לתפקידי הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה במפעלים, בארגונים, בחברות ידע, חברות טכנולוגיות, חברות הייטק, וגם בגופים מוסדיים וממשלתיים. הנה דוגמה למדגם מאוד מאוד רחב של ארגונים שבהם אתם יכולים למצוא את הבוגרים שלנו. אתם יכולים לראות פה גם ארגוני צבא, כמו 8200 וחיל האוויר. אם תסתובבו בקמפוס, תראו שיש עשרות ואפילו יותר מזה מאות סטודנטים שהם אנשי צבא. חלק גדול מהם הם בפקולטה לניהול טכנולוגיה. יש פה את תעשייה אווירית. יש פה חברות כמו אינדיגו ואין ישרה, שהן חברות תעשייתיות. יש פה גם ארגוני ספורט, אתם רואים, אפילו מכבי, איפה הם היו פה? היו פה מכבי באיזשהו מקום, תכף אני אמצא אותם. וגם חברות טכנולוגיה, חברות שירותים שנותנות כמו סופר פארם. כלומר, אנחנו, הבוגרים שלנו פרוסים בכלל הארגונים של הרשת, ואתם תוכלו לקבל מידע, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, על אפשרויות התעסוקה. אני רואה בצ'אט שעולות כל מיני שאלות. למעשה, בוגר בהנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, יכול למצוא את עצמו בהמון המון ארגונים, בהמון המון תפקידי מפתח. הנה דוגמה לפרויקטים מהגדולים ביותר שבוצעו במשק, שבין היתר השתתפו בהם בוגרים שלנו. פרויקטים מתחום של ניהול פרויקטים, נושאים של איסוף נתונים, ניסום של ניתוח נתונים כמותיים, הרצת מודלים על מה שנקרא ביג דאטה, שאתם עוד לא יודעים מה זה, אבל אנחנו, יש לנו באחד מהשבועות הבאים, במסגרת מפגשי ההשערה, יש מפגש שבו אנחנו נדבר על ביג דאטה. הנה שלושה לדוגמה פרויקטים, שזה מה שנקרא מגה פרויקטים, של עשרות ומאות מיליוני דולרים, שבהם השתתפו בוגרים שלנו, כמו שאתם יכולים לנחש מהסיבות המובנות, אלה פרויקטים ששייכים לתחום הצבאי והם מסווגים. אז אמרנו, ארבע שנים, התוכנית התחילה לפעול משנת 2018, אם מי שלומד במסלול הלימודים הרגיל, לומד שמונה סמסטרים,
חורף קיץ, חורף קיץ, חורף קיץ. מי שלומד במסלול הלימודים הגמיש, לומד 11 סמסטרים, כלומר, בכל שנה הוא לומד גם בסמסטר קיץ, למעט מאשר בשנה האחרונה. אגב, בשנה האחרונה, שנה ד', גם המסלול הרגיל וגם המסלול הגמיש עוברים ללמוד בשעות אחרי הצהריים. הסיבה היא נורא נורא פשוטה. רוב המוגרים, כמעט רוב מוחלט של הבוגרים בשנה הרביעית, הרוב כבר עושה את זה לפני זה, אבל לבטח בשנה הרביעית, רוב הבוגרים כבר עובדים משרה מלאה בתחום שבו הם לומדים, ולכן הם צריכים את הזמן בבקרים. אמרנו שני סמסטרים בשבוע, 3-4 ימי לימוד. בוא נגיד ככה, ההכרזה הרשמית שלנו זה 4 ימי לימוד בשבוע, אבל אני אומר לכם שהפקולטה עושה מאמצים כבירים, כדי שמי שאין לו כל מיני קורסי השלמה, ומי שלא שמע, יש לו כל מיני סדבות וכו', יוכל לדחוס את הלימודים ל3 ימים בשבוע. בדרך כלל זה שני, רביעי וחמישי, למי שלומד בלימודי בוקר. אנחנו משתדלים לפנות לכם 3 ימים בשבוע לצורכי עבודה. אני אומר משתדלים, המחויבות כרגע זה 4 ימי עבודה, לימודים בשבוע, אנחנו משתדלים שיהיה 3 ימי לימודים בשבוע, היקף של 23 שעות כ. מסלול לימודים גמיש, 3 סמסטרים בשנה, א' ב' בקיץ, מיועד בעיקר לאנשים שעובדים, חלקם במשרה מלאה, מדובר הרבה מאוד פעמים גם באנשים שהם טיפה יותר מבוגרים, בעלי משפחות שהחליטו לבוא ולעשות את התואר אחרי שכבר עשו משהו בחיים. אנחנו מודעים לזה שזה לא קל, אנחנו מודעים לזה שזה קשה, ולכן הלימודים מתקיימים בדרך כלל בימים שני ורביעי בשעות אחרי הצהריים, החל משעה 4, ובימי שישי, בדרך כלל מ-8 בבוקר ועד כשעה לפני כניסת השבת. במסלול הזה לומדים כ-16 שעות הוראה שבועיות. זה גם קשה, זה גם תובעני. תוכנית הלימודים היא 162 נזים. הנה הקורסים מאורגנים לפי קבוצות. אז יש לנו בתחום המדעים, בדרך כלל בשנה הראשונה, אינפי 1, לינארית, הסתברות, אינפי 2, פיזיקה 1, פיזיקה 2 זה בשנה שנייה, בדידה, כימיה וביולוגיה זה בשנה שנייה. הנדסה, יש לנו הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, הנדסת חשמל ואלקטרוניקה, הנדסת מכונות, הנדסת איכות ובטיחות. יש לנו גם לימודים כמותיים שמתחילים בדרך כלל בשנה שנייה, סטטיסטיקה, שיטות מחקר, חקר ביצועים א' וב' וסימולציה. בתחום של ניהול טכנולוגיה פרופר, אז יש לנו קורסים בניהול פרויקטים, התנהגות ארגונית, משאבי אנוש, יזמות וחדשנות טכנולוגית, ניהול מערכות ייצור, ניהול מערכות ייצור משולבות מחשב, קבלת החלטות ומערכות תפעול ולוגיסטיקה. בתחום של מערכות מידע, אתם מתחילים בשנה הראשונה עם מבוא למערכות מידע, ואחרי זה בשנה השנייה עם מבוא לתכנות בשפת פייתון, ובשנה השלישית יש בסיסי נתונים ומערכות מידע ארגוניות. בתחום של כלכלה ומימון, יש כלכלה מיקרו ומקרו, מימון, חשבונאות, שיווק, כלכלה תעשייתית. יש לנו גם את הקורסים הרב-תחומיים, אלה קורסים שהם יותר קורסי העשרה, שניתנים על ידי המחלקה המתאימה במכון, וזה כוללים בדרך כלל כ10 נזים, ויש לנו בסופו של דבר את קורסי הבחירה, שזה קורסים, למשל קורסים מהסוג של מודלים של בינה עסקית, קורס IoT, ואת פרויקט הגמר שעושים אותו בשנה האחרונה, זה פרויקט שהוא פרויקט שנתי בהיקף של 6 נזים, והוא אמור להביא לידי ביטוי את המיומנויות שרכשתם במהלך התואר. תחומי בחירה. בשנה הרביעית אתם נדרשים, לא חובה, אבל רצוי לעשות מה שנקרא תחום בחירה. מה זה תחום בחירה? יש לנו 3 תחומי בחירה. אחד בביג דאטה ומערכות מידע, השני בניהול פרויקטים, והשלישי בתפעול ולוגיסטיקה. התעודה שניתנת בתחום הזה היא תעודה פנימית של הפקולטה. התעודה הרשמית שאתם מקבלים היא תעודה של המכון, התעודה של תחום בחירה היא של הפקולטה. אין חובה לעשות תחום בחירה, אבל אנחנו ממליצים בהחלט לעשות את הדבר הזה, כי זה מאפשר להתמקצע, זה מאפשר להתמקד בתחום מסוים, ומאפשר לעסוק בדברים שהם יותר ספציפיים. סגל ההוראה, יש לנו 23 חברי סגל, יש לנו מומחים מהתעשייה שמלמדים ומנחים בתוכנית. זה סגל עם ניסיון רב, גם מחוץ לאקדמיה, גם בתעשייה, גם בהייטק, ניסיון מחקרי ומדעי רב ביותר. הסטודנטים, מה בעצם המטרה של הסטודנטים? אז הסטודנטים רוצים, א', אתם באתם לפה כי אתם רוצים תואר אקדמי, אתם רוצים רלוונטיות לשוק התעסוקה, וזה בהחלט משהו שאתם תקבלו פה,
אתם רוצים מגוון אפשרויות, אתם לא רוצים להיות תקועים רק בתחום אחד, וכמו שראיתם, יש הרבה מאוד אופציות, ותכף גם דוקטור ויניקור ידבר על זה. יש לנו יחס אישי, ובאמת הנושא הזה מבחינתנו הוא קריטי, הדלת פתוחה. אתם יכולים לבוא ולשאול מתי שאתם רוצים, וגם בתקופה האחרונה, שהיא תקופה לא שגרתית, לא רק לנו, אלא לכולם, וואטסאפים, זומים, אס-אמסים, באמת הכל פתוח. ואנחנו רוצים גם שיהיה לכם חוויית לימודים, כי בסופו של דבר, התקופה שלכם כסטודנטים, ואתם תזכרו אותה בעוד הרבה הרבה שנים, היא חוויית לימודים נעימה, חיים סטודנטיאליים, ויש בהחלט בקמפוס אווירה סטודנטיאלית טובה, ויש המון המון אופציות למצות את הנושא הזה. אפשרויות התעסוקה. אז מבחינת אפשרויות התעסוקה, אני אגע פה ממש רק בקצרה, כמו שאמרתי, יגעו בזה. יש תחום של ניהול פרויקטים. אני מניח שלא רבים מכם מכירים, אלא אם כן יש כאלה שכבר היו בצבא והשתתפו בפרויקטים גדולים. זה תחום שהוא מאוד מאתגר, הוא מאוד רציני, הוא דורש המון המון מיומנויות. מישהו שהוא רוצה להיות בתחום של ניהול פרויקטים, צריך להבין בהמון תחומים שהפרויקט מתעסק, ובשביל זה אתם מקבלים פה השכלה, גם בתחומים של פיזיקה, גם בתחומים של כימיה, גם בתחומים פיננסיים וכו'. מערכות מידע, כל הנושא של ביג דאטה, כל הנושא של ניהול פרויקטי מידע, זה נושא שני שאתם יכולים למצוא בתעסוקה. יש את כל הנושא של ניהול מוצר. ניהול מוצר, החל מהשלב שמתחילים לפתח את המוצר, ועד השלב שהמוצר מגיע לבגרות ונמכר כמוצר ללקוח, כולל תמיכה בלקוח. יש את כל העניין של ניהול לקוח, ניהול תיקי לקוח, היכולת להבחן מהם הבעיות של הלקוח, מהם הצרכים, לשבת מולו, לגרום לכך שהלקוח יהיה לקוח מרוצה, לקוח משלם מה שנקרא. יש כל נושא של תפעול ולוגיסטיקה, שרשרת אספקה, מרכזים לוגיסטיים, אספקת מוצרים, זה נושאים מאוד מאוד... יש נושא של כספים ומשאבי אנוש, כלומר מי שרוצה ללכת לכיוון של... ניהול משאבי אנוש, ניהול כספים, ירכוש פה את המיומנויות הדרושות. כל הנושא של הנדסת איכות, בקרת איכות, כל הנושא של הבטחת איכות, שהוא קריטי מאוד היום, לא רק היום, אבל מחפשים בו המון אנשים, בתחום הזה, מי שרוצה, יש לנו את ההתמחות המתאימה, יוכל להתמחות בנושא הזה. וגם ניהול רכש, שזה דוגמה לאחד התחומים, אחד הוורטיקלים בתחום של תעשייה, שמצריך אנשים עם מיומנויות ספציפיות לנושא הזה. אז לכן אתם רואים, יש פה מגוון אפשרויות של תעסוקה לבוגרים, והאמת היא שיש לנו דוגמאות לבוגרים שלנו בכל אחד מהתחומים האלה. ייעוץ אקדמי, יש לנו ייעוץ צמוד, החל מזה שיש יועץ לכל שנה, יועץ של שנה ד' זה, שנה א', סליחה, זה דוקטור בן בולמש, אתם יכולים לפנות אליו על מנת להתייעץ בכל הנושא של אם אתם יש לכם בעיות בתחום הלימודים, בניית מערכת וכו'. למכון יש שירותי תקשוב ברמה גבוהה. יש עמדת מידע, יש תקשורת רציפה למשרדי הפקולטה. אתם תיווכחו לדעת שאפשר לעשות את מרבית הדברים בלי לבוא פיזית למכון. אפשר לעשות את הכל כמעט דרך עמדת המידע באינטרנט. כל חומרי הלימוד מרוכזים באתרי המודל. מודל זאת היא המערכת שבעזרתה מנהלים את כל קורסי הלימוד. אני יכול להגיד לכם שכשפרצה מגפת הקורונה, המכון קיבל החלטה שהוא עובר ללימוד מתוקשב תוך שבוע וחצי, מאות קורסים במכון, עברו מהוראה פרונטלית להוראה מתוקשבת, כמעט ללא שום בעיה. כלומר, שירותים במכון בנושא של שירותי תקשוב הם מהרמה הגבוהה ביותר שקיימת. הקמפוס עצמו מרושת ברשת וי-פיי, אתם יכולים לשבת כמעט בכל מקום ולעבוד עם מחשב אישי. שירותי מחשב ברמה גבוהה מאוד. אז הדלת שלנו תמיד פתוחה. יש פה, אתם רואים משמאל לימין, את נועה אשר שהיא רכזת, ואילנה שהיא ראש המינהל, ופרופסור דוד פרי, שהוא ראש החוג להנדסת תעשייה, ואני, שאני ראש החוג לניהול טכנולוגיה. זהו, אנחנו נשמח לראות אתכם, ואנחנו נחכה לכם באוקטובר. ועכשיו אנחנו ניתן את הבמה למישהו שיביא מהעשרות שנות ניסיון שלו,
שיש לו בתחום של התעשייה, יחד עם שנים רבות של עשייה באקדמיה. והאיש הזה הוא מיכאל ויניקור, שבמשך שנים היה ראש מנהל הנדסה בתעשייה האווירית, ובשנים האחרונות הוא גם יותר ויותר פועל ופעיל ב-HIT ובייחד, במיוחד בפקולטה לניהול טכנולוגיה. מיכאל? אני פה. אתה פה. שלום, okay. מה שלומך? על הכיפק, על הכיפק. קדימה. אני במקום אחר, במשפחה, אבל עם, עם האמצעים הטכנולוגיים, אנחנו היום, זה משהו פנטסטי, יכולים להיות מקושרים בכל מקום. אז חברי המשפחה בחדר אחר, והבת שלי נתנה לי את חדר העבודה שלה, ואני עם הנייד, והכל על הכיפק. אז אני יכול להיות איתכם. להתחיל? כן. כמה זמן? 2 דקות? אתה יודע מה, בשבילך 3. בסדר גמור. אז א', אני שמח להיות בעוד אירוע כזה של הצגה למועמדים פוטנציאליים. אני רוצה להתחיל מאנקדוטה קצרה. כרגע, מסיבות אחרות, אבל אני אגיד, אני צריך להכין איזה מחקר חדש שאני חושב עליו, והייתי צריך לעבור על הקורות חיים. ואז ראיתי חלק מהפעילות הרבה, וראיתי חלק מהפעילות בפקולטה, ובין היתר את הביקוש הרב שיש לתואר ראשון כרגע של הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, שאני חושב שזה מעולה. וכדאי להגיד את זה למועמדים הפוטנציאליים. וגם הסתכלתי על הנושאים שראיתי את העיסוק בהלכה למעשה בתעשייה של אנשים שיש להם שני הרגליים על הקרקע. ידע טכנולוגי וידע ניהולי. הגשר הזה, אני אומר לכם, במקרה הסתכלתי בפרויקט שהייתי גם שותף, ובחלק מהזמן לפני שבאתי במשרה מלאה למכון, אפילו הובלתי ואפילו מנהל של הצוותים, ואני רוצה להגיד לכם שהדגש שרציתי לתת כרגע, זה על היכולות הרבות, שבמיקס שיש של ידע שמקנים במכון, בתואר ראשון של הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, מאפשר. אני אתן לכם דוגמאות של מה הסתכלתי כרגע. מנהלי מוצרים של לוויינות. פתאום הסתכלתי על חברים שאני יודע שלמדו בחולון, או תואר ראשון, או לפעמים גם תואר שני בפקולטה אצלנו. והם, וגם, והם מנהלי מוצרים של לוויינים חדשים. אם אתם יודעים, עכשיו היה נושא מיקרו-לוויינים. לא להתרשם מהכאילו כישלון של בראשית. בראשית הוא הלוויין היחידי. המחקרי שנעשה במדינה, בלי מימון של הממשלה שהגיע לירח. לא להתבלבל. אתם יכולים להיכנס לשמות ולראות כמה בוגרים יש שם מחולון, וחלקם תלמידים שלי מניהול טכנולוגיה. זה למשל, יש נושאים רבים שיכולים להרחיב את האופק, להיות מנהלים של מערכות ייצור. מערכות ייצור, הנושא של ייצור תעשייתי אוטומטי, שאני רואה את אריאל וצופי פה משתתפים במפגש, הוא נושא לוהט. לוהט, שהצורך בתעשייה קשה להגדיר, אני גם רואה את פרופסור דוד פרי, שאיתו דיברנו לא פעם אחת על הנושא הזה, נושא שהתואר ראשון הזה
מאפשר. כולל הנושא הזה שחידשנו וחידדנו את ההתמחות ותפעול ללוגיסטיקה. התעשייה צמאה לבוגרים כאלה. אגיד לכם, היא צמאה, אבל הנושאים שניתנים בפקולטה, בנושא הנדסי, הנושאים שסופי מלמדת, הנושאים שאריאל מלמד, הנושאים שיוסי מלמד. יחד הנושאים הניהולים, אני רואה פה את גיל, אני רואה פה את הרון, אני רואה פה את אייל, נותנים לכם בסיס מוצק ביותר להיות מנהלי פרויקטים, מנהלי מוצר, ראשי צוותים. נושא שהוא קשה להגזים, אבל שהוא בחוד החנית של ההצלחה הזאתי במדינת ישראל. אז אני חושב שא', מהניסיון שלי, יהיה לכם כיף בלימודים. אני יודע שאייל אומר לכם שלא יהיה פיקניק, ושהרמה מאוד גבוהה, ומי כמוני מסכים איתו, שאני בא כרגע בדקתי שבתקופה מסוימת הייתי המנהל הפונקציונלי של 5,000 מהנדסים ומנהלי פרויקטים, כולל כ-250 מהנדסי הנדסת תעשייה וניהול מתוכם, אבל אני גם חושב שזה כיף, אני חושב שמגיעים לפרויקט של שנה רביעית, ונהנים מאוד, ואחר כך נהנים שנים ועבודה גם וגם שנותן לכם חוק. אוקיי, אז אני מאחל לכם בהצלחה בשום ובקבלה. תודה, תודה מיכאל, תודה רבה. אז הנה ראיתם דוגמה של מישהו מהתעשייה, מישהו שכמו שהעיד על עצמו ניהל אלפי, ליטרלי אלפי מהנדסים, וחלק לא מבוטל מהם בוגרים שלנו. בואו ניקח דוגמה מהצד השני. ניקח מישהו שהוא איש אקדמיה במשרה מלאה, שאגב היה גם כן בחוץ בתעשייה, ובחר לבוא ולהיות איש אקדמיה ב-HIT, דוקטור אריאל בניס. תודה, אייל. טוב, שמח לראות אתכם פה, למרות המחק. ככה, כמה דקשים, ואני אחזור גם לכמה דברים שמיכאל אמר, אני אביא אותם אלינו. בפקולטה ובניהול טכנולוגיה, ובהנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, יש היום ביקוש רב, אני רואה את זה מדי שנה עם הסטודנטים שלנו, ביקוש מהשוק, של סטודנטים עם יכולות, עם הבנה של התחומים השונים של בינה מלאכותית, נתוני עתק. וכשאני מדבר על בינה מלאכותית, זה מיד מביא אותי לדבר על IoT, רובוטיקה, קריאת מידע, למידה חישובית, בינה עסקית. זאת אומרת שמה שתוכלו ללמוד, גם אם תרצו ללכת לכיוון של ניהול פרויקטים, או לצד של, לכיוון של מערכות מידע, תלמדו נושאים רחבים שיאפשרו לכם להשתלב בתעשייה בתחומים שונים, במחלקות שונות, בפרויקטים שונים, שממש הם בטכנולוגיות המתקדמות ביותר. בפקולטה יש לנו מספר מעבדות, אשכול של מעבדות, שמתעסק גם באוטומציה תעשייתית ו-IoT, במינה עסקית ואוטומציה, ואוטומציה, נתוני עתק, ERP, גורמי אנוש, שזה לא פחות חשוב כשאנחנו חושבים על ההיבטים של הבינה המלאכותית. ומה שמבחינתי הכי חשוב כשאתם משתלבים בתואר, בתואר של הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, אצלנו, זה שאתם מגלים עולם שלם, עולמות שלמים, שקשורים גם לניהול פרויקטים, גם למדעים, גם לטכנולוגיה, אבל שהיום משתלבים לגמרי בתעשייה עם הדגש של בינה מלאכותית. זאת אומרת שכל מה שאנחנו מלמדים אתכם מאפשר לכם להגיע לפרויקטים, כמו שמיכאל דיבר הרגע, פרויקטים כמו בראשית, או בתעשייה האווירית, בתעשייה הרפואית,
או הפארמה, או תעשייה הפיננסית, עם ידע בכלים של מינה מלאכותית, גם בצד של הנתונים, קריאת מידע, למידה חישובית, וכשאני מדבר עכשיו על הצד החומרתי, גם למידה חישובית, רובוטיקה, IoT ועוד. מהצד שלי. אוקיי, בסדר גמור. תודה, מיכאל, תודה רבה. לא, לא, בסדר גמור, בסדר גמור. אתה, אני חושב, עברת מסר מתומצת שהיה מאוד מאוד ברור. אוקיי, חברים, אנחנו בשלב זה גמרנו את מה שנקרא התוכנית שהייתה מתוכננת. אנחנו לא הולכים לשום מקום, אנחנו פה. אנחנו פותחים את הבמה לשאלות, והדבר הראשון שאנחנו נעשה, אנחנו נבקש מדוקטור סופי אמדור נלקה, שיושבת, מקשיבה, ומלקטת בסבלנות שאלות, שתציג לנו מה עד עכשיו הן השאלות העיקריות שיש, וסופי, אם יש דברים שאת יכולה לענות בקצרה, אז תני בקצרה, אם יש דברים שאת חושבת שכדאי שמישהו מהפאנל שהיה עד עכשיו, או מישהו אחר, מסגל המרצים שנמצא איתנו באונליין, ידבר, אז בבקשה. שלום לכל המתעניינים. אני אתחיל קצת עם שאלות למירי. ראיתי שמירי ענית לה על השאלות בפורום, בצ'אט. האם יש לך איזה שאת רוצה לחדד מעבר למה שענית בצ'אט, את אחד הנושאים? שאלו, דברים שלא עניתי למען האמת, אנשים שואלים אם הם באמת יכולים, איך עומס הלימודים בכל מה שקשור ל... אם אני לומד במסלול הגמיש, זה באמת אפשרי, לעשות גם גמיש וגם, אז את זה אני מניחה שאתם טענו, או סטודנטים, אני יודעת שיש פה סטודנטים שיספרו ככה על החוויה שלהם ממקור ראשון, זה הכי אמין מבחינתי. זה שעושים דורות על דורות מסלול גמיש, זה לא אומר שזה קל, אבל אפשרי. דיברו על פיזיקה. האם פיזיקה, אם אני לא עושה אותו עכשיו לפני ה... בקיץ, אז מה קורה למעשה ביחד עם הלימודים? המחשבה היא באמת, גם לעשות תואר אקדמי וגם לעשות פיזיקה, אז אתם לא לומדים אותה לבד, אתם לומדים אותה יחד איתנו. כתבתי לכם שזהו, ברגע שאתם נרשמים, אנחנו הופכים להיות שותפים לכל דבר ועניין. אתם לומדים במסגרת כיתה עם מורה, ואתם צריכים לקבל ציון 70 כדי להתחיל ללמוד פיזיקה אחד באקדמיה. אם זה משתלב יחד עם תוכנית הלימודים שלכם, בסמסטר הראשון אולי זה כאילו בנוסף לתוכנית הלימודים, אבל זה לא מתנגש עם תוכנית הלימודים. לגבי מלגות מצוינות, שאלתם אם אתם צריכים לעשות איזה משהו, להגיש תפסים, ממש לא. אנחנו רואים את כל מה שנאמר פה, וזה גם מצוין באתר, אנחנו רואים שאתם זכאים, ואתם מקבלים מכתב יפהפה להשוויץ, שאתם זכאים יש שם כל מיני תנאים, כאילו זה אחרי זה במהלך סמסטר ב' וצריך לעשות איזושהי פעילות חברתית, אבל אין שום צורך, להגיש פרטים מסוימים. לגבי התכנים, אני צירפתי קישורים לגבי הקורסים שאתם מבקשים ללמוד, אז יש פה קישורים גם לידיעון וגם שאלתם את המיקוד והנזים והשסים, אז גם ירחיבו וגם צירפנו פה את הקורסים ואת הסילבוסים. אם יש עוד שאלות, בכיף, מישהו רוצה לפתוח, אני פה. תודה רבה, מירי. יש אנשים שאלות בנושא של הרישום? אוקיי, אז אני אמשיך הלאה. באמת, כמו שמירי אמרה, אחת השאלות שעלו הרבה, זה באמת איך אפשר תוך כדי הלימודים להשתלב בשוק העבודה, האם זה לא פוגע בציונים, ואיך כבר, האם זה באמת אפשרי כבר בשנה השנייה או שלישית. אני אשמח אם אייל או אחד הסטודנטים פה יוכל לענות על השאלה הזאת. אוקיי, יש לנו סטודנטים באונליין כרגע? כן, יש לנו, היי. היי, יפה, שקד. כן. אני אישית התחלתי במסלול הרגיל, אבל אני לומד כמה קורסים במסלול הגמיש, ואני יכול להעיד שיש חבר'ה שלא רק שמשלבים, אלא מראש נרשמו לתואר כשהם כבר עובדים באיזושהי עבודה, וכבר משנה א' לומדים במסלול הגמיש, ככה שזה בהחלט אפשרי. זה בפירוש מוסיף קצת יותר עומס וכולי, אבל לגמרי משהו שאפשר לבצר אותו, אז לכל המתלבטים, לקחת בחשבון.
זה לא פוגע בציונים, כאילו, אתה מה, מה אתה מרגיש? זה מאוד אינדיבידואלי. אני מכיר גם כאלה שלומדים ועובדים ביחד וציונים מצוינים, ויש כאלה שפחות, אבל זה קורה גם במסלול הרגיל, אז זה די אישי ותלוי ניהול זמן, וצריך להשקיע בקיצור, בכל מסלול. היי, אני היית רוצה להוסיף, אפשר? סופי, אייל? כן. אז קודם כל, רציתי להגיד שהבחירה במסלול לימודים זו לא חתונה קתולית. אפשר לעבור בין מסלול למסלול במהלך הלימודים. סך הכל אנחנו מדברים על תקופה של 4 שנים, והתנאים שלנו משתנים, הצעות העבודה שאתם מקבלים משתנים, וכן הלאה. ולגבי השאלה שהאם זה פוגע בציונים, אז אני קצת אתאר על סמך ניסיון העבר, ואנחנו לא מצאנו שום הבדל מובהק, ואני חושבת שישר בשיעורים הראשונים שלכם בסטטיסטיקה, אתם תלמדו ותראו מה החשיבות של הבדל מובהק או לא, בין ציוני הסטודנטים במסלול הגמיש לבין ציוני הסטודנטים במסלול הרגיל. אז היופי באמת זה שזה לבחירתכם ולנוחותכם ובהתאם לצורה שבה אתם מתפתחים בכיוון המקצועי ובכיוון האישי במהלך שנות הלימודים שלכם אצלנו. תודה רבה גילה. אני רוצה להתייחס טיפה לנושא הזה. אז א', כמו שדוקטור ויניקו אמר מקודם, אני תמיד זה שדואג להיות הנביא הפחות אופטימי. תראו, התוכנית היא מאוד מאוד אתגרית. היא אתגרית משום שא', אנחנו מדברים על 162 נאזים, 4 שנים, מאוד קשות, מאוד דחוסות, עם המון המון אתגרים אינטלקטואליים. זה דבר ראשון. אני אוסיף עוד משהו בסוגריים. אמנם אני יודע שאתם עכשיו, זה נראה לכם מאוד מאוד רחוק, אבל מי שירצה גם ללכת לתואר שני, צריך לקחת בחשבון שמרבית הפקולטאות ומרבית התוכניות לתואר שני מחייבות ממוצע ציונים של 85 ומעלה. ולכן צריך לקחת בחשבון, כבר מעכשיו צריך לשים את זה בראש, שאם אתם רוצים למשל להתקדם הלאה יותר, אז אתם צריכים להגיע, זה לא רק לסמן וי, הייתי, למדתי, קיבלתי 65. זה נושא ראשון. נושא שני, תראו, זה לא סוד שיש תחרות קשה מאוד על מקומות עבודה. ואם אתם רוצים להתקבל למקומות עבודה איכותיים, בדרך כלל יש כמה מועמדים על כל תפקיד ותפקיד, וחלקם של מועמדים, ואתם צריכים לקחת את זה בחשבון, בלי להעליב חס וחלילה אף מוסד אחר, אבל בוגרים של HIT מתחרים עם בוגרים של הטכניון, ובוגרים של תל אביב, ובוגרים של ירושלים, ובוגרים של באר שבע. וזה אומר שאתם מתחרים עם אנשים שהם בטופ של הטופ של ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל. ולכן אני אומר, זאת היא תוכנית מאוד מאוד אתגרית. אני הייתי אומר שמי שיכול, לא חובה, מי שיכול, או אם יש לו חסכונות, או טיפה בעזרה מהמשפחה, לפחות בשנה הראשונה, להקדיש את מרבית הזמן ללימודים, זה עדיף. והסיבה היא נורא פשוטה. אתם רובכם, אחרי שירות צבאי, חלק אולי גם כבר הספיקו לעשות טיול בחול לפני שסגרו את השמיים, אתם לא ישבתם על ספסל לימודים כבר 3-4 ואולי אפילו 5 שנים. אתם לא יודעים מה זה לימודים אקדמיים. לימודים אקדמיים זה לא תיכון פלוס, זה משחק אחר, עם חוקים אחרים. חלק גדול מהאנשים שמתחילים ללמוד, יש להם פתאום אלם תרבות מסוים. מירי, אני רואה עושה עם הראש נכון. אנחנו מכירים את זה. אגב, זאת היא הסיבה שאנחנו מתעקשים שמי שצריך מכינה, יעשה מכינה. משום שהמכינה היא לטובתכם, המכינה היא לא לרעתכם. המכינה היא כדי להכניס אתכם חזרה לראש של סטודנט, לראש של מישהו שכל שבוע צריך להגיש תרגילים, וצריך כל שבוע להתמודד עם חומר חדש, וצריך לצאת מהכיתה הרבה פעמים במצב שהוא לא הבין חצי מהחומר, וצריך לשבת לבד או עם חברים בבית, ולהתמודד עם זה ולהקל את זה. It's a different ball game, זה משחק אחר לחלוטין. אל תחשבו שאתם נמצאים עכשיו בכיתה י' ג' או י' ד' של התיכון. לא, אתם באתם למגרש חדש לגמרי, מגרש מאוד אתגרי. עכשיו, אני מניח שחלקכם, אולי אפילו רובכם, כבר יצאתם לעצמאות כלכלית במובן זה שאתם חיים מחוץ לבית, מנסים לפרנס את עצמכם וכו'. ולכן, גם להתפרנס
גם לעשות תואר ראשון בצורה טובה, גם לשמור על חיי חברה, חלק מהסטודנטים כבר חיים בזוגיות וכו', אתגר לא פשוט. אני אומר לכם, הסיבה שאני אומר על זה, כי יש לי בבית שלוש דוגמאות כאלה. ולכן אני אומר לכם, זה לא פשוט. יחד עם זה, זה כיף. זה התקופה הכי כיפית בחיים. תשאלו כמעט כל האנשים שנמצאים בשורה הראשונה, בתור מרצים פה, לאיזה תקופה בחיים הם רוצים לחזור, אני בטוח שכמעט כולם יגידו, הייתי רוצה לחזור לתקופה שהייתי סטודנט לתואר ראשון. לכן אני אומר, אתם יכולים ליהנות מהתקופה, אתם יכולים לצבור חוויות חיוביות, אבל שלא יהיה אי-הבנות. תקופה מאתגרת, זאת תקופה שאתם תצטרכו למתוח כל שריר במוח שלכם. כן, שאלות נוספות. שאלת השאלות, האם מי שיתחיל בשנת תשפ"א יסיים את התואר כמהנדס תעשייה וניהול ומוכר על ידי המל"ג? רגע, אז אני רוצה לעשות פה סדר כי יש פה הרבה מאוד בלבול. תראו, התואר של הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה מקנה לכם תואר מהנדס, נקודה. כלומר, המל"ג נתן ל-HIT אישור לנהל תוכנית להנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה. כרגע התוכנית היא במעמד של תוכנית לפני הסמכה, כי זה המצב הרגיל של כל תוכנית חדשה. ל-HIT יש ניסיון עתיר שנים, זה לא התוכנית הראשונה שהתחלנו, וכל התוכניות זכו להצלחה. מבחינת זאת, אנחנו רגועים. עכשיו, יש שאלה אחרת, שהיא תמיד עולה, וזו השאלה של רישום בפנקס המהנדסים. זה שתי שאלות שונות לחלוטין. רישום בפנקס המהנדסים הוא לא אקט אקדמי. הוא אקט סטטוטורי, טכני, שקשור לעובדה שיש מקצועות מסוימים שלצורך רישוי או רישום, כמו למשל מהנדסי חשמל, כמו למשל מהנדסי בניין, כמו למשל אדריכלים, מחייבים אותם בחובת רישום, ויש כאלה שמחייבים אותם בחובת רישוי. למשל, אם אתה צריך לחתום בתור מהנדס חשמל על תוכניות של זרם גבוה, אתה צריך שיהיה לך רישיון שלך מהנדס חשמל רשום בפנקס המהנדסים. זה פחות רלוונטי במקרה של מהנדס תעשייה וניהול. יתרה מזאת, חלק גדול מאוד מהאנשים שלומדים הנדסת תעשייה וניהול לא הולכים להירשם בלשכת המהנדסים, מהסיבה הפרוזאית שרישום בלשכת המהנדסים עולה 832 שקל. וחלק אומרים, אני אחיה טוב גם בלי זה. אנחנו, הפקולטה התחילה בהליך של רישום בפנקס המהנדסים. אני לא יכול להגיד לכם בוודאות מתי זה יסתיים, אבל התחלנו בהליך, אנחנו נעמוד בכל הדרישות, המכון יעמוד בכל הדרישות, אני מניח שמתישהו זה יסתיים, אני לא יכול להבטיח לכם מתי. גילה, את רוצה להוסיף משהו? כן, אני רק אציין שלתוכנית שלנו יש הסמכה זמנית, זה כמובן אומר שכל מי שמתחיל בתשפ"א מקבל תואר מהנדס בדיפלומה, הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, באישור המל"ג. כן, סוף. אני יכול להוסיף מילה קצרה? כן, בוודאי. קצרה. אז תשמעו, אני עם הניסיון התעשייתי, יש קודם כל שלב שנקרא להכיר את התוכנית אצל רשם המהנדסים של משרד התעשייה. והתהליך הזה התחיל. ויש לנו אישור להגיד לכם שהתהליך התחיל. ואייל וגילה ושאול ואני, כי אני הנושא קרוב לליבי, דוחפים את זה, ואנחנו בטוחים שזה יהיה. הנושא הזה מקנה בהרבה ארגונים את הנושא של דירוג מהנדסים, אז גם הנושא הזה מטופל. אני חייב להגיד לכם מהניסיון שלי שהתואר ראשון של ניהול טכנולוגיה, עוד לפני שקיבלנו את האישור הרשמי לקרוא לו הנדסת תעשייה וניהול טכנולוגיה, כבר מוכר ברוב הארגונים הגדולים במדינת ישראל כמקנה דירוג מהנדסים. זאת אומרת, התהליך הזה מטופל, ועכשיו מטופל פורמלית, כדי שיהיה רשמי ברשימה, וזה לא כמו שאמר, זה בנוסף למה שאמר אייל על הרישום האישי, זה הנושא הזה שברגע שזה ברשימה, המוסדות מכירים. אז א', כבר מכירים בניהול טכנולוגיה של חולון, שנים רבות בדירוג מהנדסים, ועכשיו אנחנו עושים את הפעילות כדי שהתואר יהיה מוכר לרוחב כל החזית.
כן, תודה רבה מיכאל על ההבהרה. כן, סופי, מה עוד? השאלה ששאלו, אני לא בטוחה כמה מישהו מאיתנו יוכל לענות על זה בוודאות, האם הלימודים יתקיימו בצורה פרונטלית שנה הבאה? אני עניתי שבלי קשר לקורונה, הפקולטה אצלנו מאוד מעודדת לימודים בצורה מקוונת, ונראה לי, מהניסיון שצברנו הסמסטר, אני חושבת שהרבה מרצים גם יפנו לזה. האם יש לכם, גילה, האם יש לך משהו שאת רוצה לחדד בנושא של למידה מקוונת? או... כן, קודם כל לגבי תשפ"א, אני לא רוצה להגיד למי ניתנה הנבואה, אבל אנחנו כמובן בהחלט נוהגים בהתאם לחוקי המדינה ולהנחיות שאנחנו מקבלים ומקבל מהמועצה להשכלה גבוהה לגבי האופן שבו התקיימו הלימודים בסמסטר א' תשפ"א. אני יכולה להגיד לגבי הסמסטר הנוכחי, שבאמת תוך מספר ימים הפקולטה נערכה באופן מלא ללימודים מקוונים, וכל הקורסים בפקולטה ניתנו באופן מקוון. עכשיו, עוד הרבה לפני תקופת הקורונה, גם התקיימו בפקולטה שיעורים מקוונים במספר לא מועט של קורסים, זה בהחלט, הלמידה המקוונת, בהחלט אנחנו רואים בחלק מאופן ההוראה, מאופן הלמידה, ואנחנו נמשיך בכל מקרה לשאוף ולשלב אותה בתוכנית הלימודים שלנו. כן, נכון, אז אני רוצה ממש התייחסות קטנה בנושא הזה. א', לגבי הקורונה, מאחר וזה מוצר סיני, הוא באיזשהו שלב מפסיק לעבוד. אז תרגעו, אנחנו לא נהיה כל החיים עם קורונה, אני חושב שבאיזשהו שלב נחזור, אבל עוד דבר אחד אני יכול להגיד לכם מההתרשמות האישית, אני חושב שכולנו נסכים עליו, העולם לא יחזור להיות מה שהיה. השינוי הטכנולוגי המואץ שאנחנו עברנו בשלושה חודשים האחרונים, גרמה להבין גם מה הצדדים הטובים של עבודה מקוונת. ויש החלטה מנהלתית של הפקולטה שלנו, שמותר עד אחוז מסוים, נדמה לי עד 40% גילה, עד 40% מהשיעורים, יכולים להיות שיעורים מקוונים. היו מעט מאוד מרצים שניצלו את זה לפני תקופת הקורונה, אני חושב שהרבה מרצים ינצלו את זה אחרי תקופת הקורונה, מהסיבה הנורא פשוטה, שזה גם נוח לסטודנטים. ולכן אני חושב שבסך הכל זה חיובי. מין בלנדד כזה של חלק כזה וחלק כזה, זה בהחלט תורם. עוד שאלה אליך, אייל, למרות שאני חושבת שפירטת את זה במצגת שלך, האם יש גם קורסים שהם לא רק קורסים ריאליים, קורסים שהם יותר בכיוון של ייעוץ ארגוני וייעול חברה? כן, אני ראיתי את השאלה הזאת. אז א', אני ברשות מי ששאל, אני טיפה אתקן את המינוח. בוא לא נשתמש במינוח קורס ריאלי, בוא נשתמש במינוח קורס כמותי. יש, התואר מורכב גם מקורסים כמותיים, ויש המון קורסים כמותיים, אבל הוא גם מורכב גם מקורסים שהם פחות כמותיים, יותר דסקריפטיביים, קורסים יותר, שעוסקים יותר מה שאנחנו קוראים בנושאים רכים, שהם לא פחות חשובים, שלא תבינו לא נכון, אבל יש מגוון, וכל אחד בוחר לעצמו מעבר למה שחובה לכולם, כשמגיעים לתחום ההתמחות, כל אחד בוחר לעצמו את הסלסלה שמתאימה לו. יש כאלה שאומרים, עזוב, ראיתי כבר מספיק אינטגרלים ואלפות, לא רוצה יותר, ויש כאלה דווקא שהם יותר אוהבים את הפן הכמותי, יותר אוהבים את ההתמודדות עם ה... עבודת חייתות הזאת שמצריכה באמת, כמו שאמרתי מקודם, למתוח את השרירים במוח. שאלה אחרונה, ככה לדעתי אני מפנה אותה למיכאל. אולם הוא כבר דיבר על האפשרויות הקריירה השונות, אבל הייתה שאלה האם יש אופציה לקריירה עצמאית בתחום. מיכאל? רק שנייה. מיוט על מיוט, אוקיי. קריירה עצמאית, אני חושב שכן. הכיוונים שאנחנו נותנים גם בנושאים ניהולים וגם בנושאים של שיווק מתבספים
לידע שנותנים בנושא הנדסה, וראינו, אריאל הוביל את הפרויקט, אני הייתי המנחה שלו, של בוגר, שפתח סטארט-אפ בנושא של הפרויקט שלו. זה היה לא בפרויקט כרגע, זה היה לפני שנה, אולי לא זוכר, אבל היה שפיתח סטארט-אפ, וצירף עוד שני סטודנטים, ועשו את זה כפרויקט כלומר, אריאל היה המנחה, אני הייתי הבוחן, כלומר, זה לא נושא תיאורטי, זה נושא מעשי לחלוטין, עם הוכחות של בוגרים שכבר עשו את זה וניצלו את הידע. כלומר, מעשי לחלוטין. לגמרי, אני יכול להדגיש שהם התחילו כבר עם הידע שהם צפו בשנתיים וחצי הראשונות של התואר, והיום הם חברה מבוססת, רצה שמתחרה מול חברות ורשתות גדולות ברשתות של מזון מהיר. אני חושב שאנחנו יכולים להגיד בצניעות שאפילו במבחן גמר נתנו להם כמה טיפים, היה חבר שלי אילן, אני רואה את אריאל מחייך, נתנו להם כמה טיפים, תוך כדי בחינת הפרויקט גמר, איך לארגן יותר טוב את תוכנית העבודה וכולי, הם קיבלו ממש ייעוץ מעשי, והנה, לא ידעתי, ואריאל כבר אומר שהם בשוק. אז אריאל, אתה יכול אולי טיפה להרחיב על החממה הטכנולוגית במסגרת HIT? ואני לא רוצה להישרף בגלל שאני מכיר את החממה ככה מלמעלה, אבל החממה תומכת בסטודנטים שמפתחים פרויקטים במסגרת הלימודים, שלוקחים את זה הלאה, חממה כחממה, נותנים זמן ותמיכה טכנולוגית, ניהולית, לסטודנטים בשביל לאפשר להם לצאת לשוק עם פרויקטים בשלים או להשתלב בשוק בצורה יעילה. דבר מאוד חשוב לקחת בחשבון זה שיש תקנון של קניין רוחני במכון, שמה שאתם מפתחים במהלך הלימודים עולה לוועדות של קניין רוחני שתומכות בכם כשצריך לצאת לשוק, שאומרות לכם גם את חוות דעתם, מה יכול להציע או לא. ראיתם לפני מספר שבועות גם בעיתונאות, שיש סטודנט מהפקולטה לעיצוב שהפך להיות מיליונר עם איזשהו רעיון במהלך הלימודים, בדומה לסטודנטים שדיברנו עליהם שפיתחו מערכת לניהול הזמנות לרשתות, לא לרשתות, לארגונים ולמסעדות עצמאיות. יש לנו לא מעט דוגמאות כאלה, פטנטים ובקשות פטנטים שהוגשו בזכות פרויקט גמר וסטודנטים שלוקחים את זה הלאה. ואז החממה הטכנולוגית, כן, מסננת את הפרויקטים שהיא תומכת בהם, ותומכת בהם עד הסוף. כן. אני רק אוסיף רק דבר אחד, מאחר ו... אני... כבר כ-16-17 שנה בפקולטה, אני עולה כרגע בזיכרון שלי לפחות שלושה בוגרים שהקימו חברות שהפכו להיות חברות מבוססות, מסודרות, והם התחילו על ספסל הלימודים, בדיוק כמוכם. אני לא יכול להתאפק, כי כרגע אני נמצא בבייביסיטינג אצל הבת שלי, אוקיי. כן, והבת שלי והחתן אמנם לא בפקולטה לניהול טכנולוגיה, בפקולטה לעיצוב, הם בוגרים, ושניהם פיתחו עסקים עצמאיים, כל אחד בנפרד, אז הם כרגע מטפלים בתינוק, עובדים מהבית, אני עובד בחדר עבודה שלהם, הם עובדים על ידי, מתחלפים עם אשתי בטיפול בתינוק, אז יותר מעשי מזה מה היכולות של מכון טכנולוגי חולון, אני לא עובד את זה. כן, כן, וצריך להגיד רק דבר אחד, וזה משהו שאתם תצטרכו להפנים עם השנים. יזם זה לא עניין של השכלה, יזם זה state of mind.
ההשכלה עוזרת, ההשכלה תומכת, אבל מישהו בסטיינט אוף מיינד שלו יזם, זה לא התנאי ההכרחי. כן, סופי, מה עוד יש לנו בסלסלה? האמת שככה זה כל השאלות שעלו, חלקם גם עוד אני בצ'אט. האם מישהו מהסטודנט, מהמתעניינים, מעוניין לפתוח את המיקרופון ורוצה לשאול, או מישהו לא קיבל מענה מספיק מפורט על השאלה שלו, אז זה הזמן, תרגישו חופשי, הבמה שלכם. לי אין שאלה, די עניתם לי על הכל, רק רציתי להגיד תודה. אתה מאוד מובן, מאוד קולע. אין לי שאלה נוספת, ענו לכל. תודה רבה. כן. אוקיי. כן, אני אגיד פה גם מה שכתוב בצ'אט, המפגש הזה מוקלט, אנחנו נפרסם את הלינק של ההקלטה של הזום, כדי שמי שירצה אחר כך להסתכל עוד פעם, או להראות לחברים שלו, אתם בהחלט מוזמנים לעשות את זה. כן. איפה יהיה את הלינק של הפגישה המוקלטת בפייסבוק, באתר שלכם? כן, כן, יהיה את הלינק של הפגישה המוקלטת. איפה רק? באתר? או ביוטיוב, yeah. או ביוטיוב שלנו, או באתר. אנחנו, תשלחי לנו מייל, ואנחנו נשלח לך קישור. בסדר, אדר? אין בעיה, תוכלו לשלוח לי, בבקשה, את המייל שלכם, פשוט התערפתי מאוחר. כן, זה לימודים. את HIT, אני ארשום לך פה בזה, בסדר? תודה. את רושמת בצ'אט, מירי? כן. מעולה. כן, עוד שאלות מהמתעניינים שבקרוב, אני מקווה, יהיו סטודנטים? אייל? אני לא יודע, זה נראה כאילו שענינו על כל השאלות. כן. אנחנו ממש שמחים שהכל ברור. אנחנו מאוד מאוד נשמח לראות את כולכם באוקטובר 2020, בין אם פיזית ובין אם וירטואלית. בסדר, אנחנו לא מגרשים אף אחד, אנחנו פה, נמתין בסבלנות, אם יש עוד מישהו שרוצה לשאול משהו, להגיד משהו, לברר משהו. רק אם אני אפתח עכשיו את המכינה במתמטיקה, יכול להיות ואני כבר אכנס ללימודים בשנה הקרובה, בספטמבר? ברור, זאת המטרה, באוקטובר. באוקטובר, סליחה. בהחלט, זאת המטרה. לא היינו עושים יום פתוח אם זה לא היה... אתם נרשמים עכשיו, עושים את המכינה, פסיכומטרי, פסיכוטכני, אנחנו נסביר איך, את הפיזיקה באוקטובר כבר. בסדר? אתם תתחיל, המטרה היא שתתחילי השנה, לא לחכות יותר. בסדר גמור, תודה רבה לכם. באהבה. 25 באוקטובר, זה התאריך לפתיחת שנת הלימודים, תשפ"א.